שלוש זמנים מאוד קריטיים. לכן מנהג החסידים אנשי מעשה להפריש לפני ראש השנה שלוש פדיונות. פדיון ראש השנה, פדיון יום הכיפורים שזה כפרות, ופדיון השנה רבה. כוון עליו, על האישה, הילדים, הנכדים. למה? שכבר עוד זכויות ליום הדין. אתם יודעים כמה כוח זה ביום הדין? נדע כנגד מיתה. אתה שימחת את היתומים, הבנים שלך לא יהיו יתומים. אלו שעוד לא זכו, פדיון ראש השנה, פדיון יום הכיפורים ופדיון של הושענא רבה, שלושת הפדיונות, כבר יכולים כוכבית 29-10, מיד לפנות למערכת, נזכו לאריכות ימים.